האמת המכוערת מאחורי העשב. האם תהיתם פעם מהו עשב? ישנן הגדרות רבות למהו עשב. כולן שקר. למעשה עשב הוא המצאה של ג'ורג' וושינגטון שהמציא בתקופה בה היה מוכר דשא גרוע. כמו שניתן לראות, קלייב קורמן לעומתו הצליח בעסקים. לכן ג'ורג' המציא שהדשא של קלייב קורמן הוא עשב. כאן ניתן לראות שאחרי שג'ורג' המציא את העשב עסקיו הצליחו. וקלייב קורמן כמעט פשט את הרגל. לכן, כשג'ורג' הפך לנשיא, אז הוא המשיך והעשב. ואף זימן את שר ההסתרה שיעזור לו להסתיר את שקר העשב. שר ההסתרה שכנע את אליעזר בן יהודה להכניס את המילה עשב למילון שלו תמורת 10,000 נפוליאון זהב, כפי שניתן לראות בקטע מיומנו שחשפנו לאחרונה.